כשהתחלתי לעבוד כבר, ואז טוביהו, הרי הורידו לי לקרן קיימת, ואז אבא התנגד לקרן הקיימת, כי הוא אומר, יש מדינה, אין צורך בקרן קיימת. ואני נדבקתי ממנו, ואז אני אמרתי שאני, שלא יורידו לי, היות הייתי עובדת עירייה, הורידו לי קרן קיימת. ואז אני אמרתי שאני לא נותנת, ואז טוביהו היה כנס בעיר העתיקה, הכל היה בעיר העתיקה, הוא אמר, וישנה אישה אחת בבאר שבע שאני מכיר אותה, והיא לא, היא לא, שאני לא נותנת לקרן קיימת, שאני יודעת, לא, כי אבא אמר לי, יש מדינה, אין צורך קרן קיימת. ואז אני שמעתי לכל אבא, ואז קבל עם ועדה, טוביהו אמר עליי שאני לא משלמת לקרן קיימת, וכולם ידעו שזו אני, כי באר שבע הייתה קטנה. ובטח גם לא הסתרת את זה. לא, לא הסתרתי. זהו. כי אמרתי לכולם. כן. אבל בכל זאת, זה היה משהו...